שלום, אני כפיר ואני אסביר לכם הרבה על האייפון, ובינתיים בואו נראה. אז כיף שיש, כי אני מצאתי את התוסף הזה בקשות רבה. אני מחפש את התוסף הזה של הצילום מסך. בטח שואלים, איך עשית את הצילום מסך? אני הורדתי את התוסף הזה, את האפליקציה זאתי. האפליקציה הזאת, ולחצתי על צילום. אבל דרך מה הורדתי את האפליקציה הזאת? עולה כסף באפסטור. בואו נראה לכם אותה גם באפסטור. רגע, לא זאתי. בואו נראה לכם אותה גם באפסטור, פשוט אין אינטרנט. אני אלך למקום של אינטרנט. הנה חזר האינטרנט. ובצד חיפשתי עם פרי. הנה האפליקציה. נו, תטען. זה טוען לי הרבה כזה. אז בינתיים אני מצא זה מקום שאפשר. הנה האפליקציה. אני פשוט מצאתי. הנה זה האייפון. אוקיי, לא יודע איך מצאתי אותה. אבל תכנסו תחפשו את זה דרך התוסף. אז אתם בטח מכירים את אפקייק, אבל אין בו הרבה תוצאות. זאת אומרת שזה קצת גרוע. באפקייק אפשר להוריד אפליקציות שעולות כסף. גם בזה, שלא יודע איך קוראים לו, גם תומך עברית. וגם רשום לך את כל האפליקציות שיש לך. יש פה גם קטגוריות. וגם מומלצים, יש גם כאלה שהוא פרי פה. שתדעו. לא שפע לכם. אני אישית הורדתי מלא אפליקציות. כל האפליקציות שיש לכם פה. יש לכם קצת אפליקציות בעברית. אבל יש לי את האפליקציה למשל של הילד שלי. יש של ילדים, כולם מיקמק. נחפש, לא נמצא. מיקמק. אנחנו נחפש מיקמק לייט. נמצא את יותר לייט. נו, תמצא את זה. טוב, אז אתם רואים, אתם יכולים להוריד כל דבר. וזאת ההכנה. במקרה שתשאלו בסרטונים הבאים שנצלם עם האייפד, איך תוכלו על הבשר שלך, תוכלו למצוא את זה. תודה רבה. זה כפיר.